שלום רב לכל הצופים, שמי רוברט אסחק, אני תכנת תחבורה ציבורית מטעם חברת נתיבי אילון, שעובדת עבור משרד התחבורה בתכנון תחבורה ציבורית עבור העיר נס ציונה. אנחנו נמצאים היום ביום מרוכז של מפגש חשיבה ביחד איתכם כדי להביא לשיפור התחבורה הציבורית בעיר. אנחנו מתבססים על עקרונות שהם עקרונות ידועים בתחבורה ציבורית, של הפעלת שירות שמתן כיסוי רחב, שעות פעילות רחבות, וגם תדירות, שזה משהו שהוא מאוד חשוב, שהוא לא קיים היום. רוצה להסביר רגע על המצב הקיים, כדי שאתם גם תכירו את המצב הקיים ואת ההצעות שלנו לתכנון. במצב הקיים, מה שפועל בתוך נס ציונה, בשירות העירוני, קיימים שלושה קווים. קו מספר 1 סיבובי שיוצא מאזור התעשייה, נותן כיסוי לחלק המזרחי של העיר, מגיע עד לתיכון בן גוריון ועושה את הדרך חזרה, בדרך שהיא לא כל כך סימטרית. התדירות של הקו הזה היא תדירות של כל 20 דקות, חצי שעה ואפילו שעה. הוא כן עובד ממוקדם בבוקר עד מאוחר בלילה, אבל יש לנו בעיה של תדירות וכיסוי. הקו השני שפועל בתוך העיר הוא קו מספר 13, שיוצא מטירת שלום דרך הוואלי, דרך אזור התעשייה, מרכז העיר, ואז הוא עושה את הסיבוב, מגיע ליד קריית החינוך בן גוריון, על הציר הראשי, על השוויון, אחרי זה נותן גם כיסוי בשמורת מעלי. הקו הזה עובד פעם בשעה, הוא פועל בשעות מוגבלות של היום, והוא מסתיים לקראת 20:00, שאת זה אנחנו רוצים להימנע בחלופות החדשות. קו נוסף, שאולי חלקכם הגדול לא מכיר, הוא קו מספר 4, שנותן את הקישוריות לתחנת רכבת רחובות. הוא יוצא מהאזור המזרחי, מהאזור המערבי, סליחה, לאזור המזרחי, ואז לתחנת רכבת, יש לו 4 נסיעות בבוקר ו4 נסיעות אחר הצהריים. אנחנו באים כדי לשפר את התחבורה הציבורית ורוצים להתבסס על קווים שעובדים כל היום בתדירות גבוהה של לפחות כל 20 דקות, שהם סימטריים בשני הכיוונים והם לא סיבוביים, ומספקים כיסוי רחב לכל העיר. אנחנו בסרטון הבא נציג את החלופות, נסביר את החלופות, מקווה שתצליחו להבין על מה מדובר, ונשמח לקבל את ההערות שלך.